אנחנו שוב מביטים על המודל של מטו פתרונות המחשה ביצעו באנה קרי דשא, ובואו נתמקד כרגע באזור הר הנגב. אזור הר הנגב נמצא דרומית לבאר שבע, הנה ים המלח שם, והגוש הזה, החום והחום הכהה, זה אזור הר הנגב. מה שמאפיין את הר הנגב אלה שורה של רכסים שהולכים פחות או יותר בכיוון צפון-מזרח לכיוון דרום-מערב. הרכס הראשון זה רכס ירוחם, לאחריו רכס חצירה, ואחריו רכס חצרה ורכס מחמל הגדול, הרכס שנמצא כאן. הכמרים האלה, הרכסים האלה הם כמרים אסימטריים שיוצרים תופעה מאוד מאוד ייחודית. נוצרים בהם תופעה שנקראת מכתש, ועל זה נדבר בנפרד במקום אחר. אבל שימו לב, יש לנו ברכס חצירה את מכתש חצרה, מה שנקרא גם המכתש הקטן. ברכס חתירה יש לנו את המכתש שנקרא המכתש הגדול, או מכתש חתירה, היום הוא גם נקרא מכתש ירוחם. וברכס מחמל יש לנו את המכתש הגדול ביותר מהם, את מכתש רמון. באזור הר הריף יש לנו שני מכתשים קטנים, אחד מהם בלוי, ובסיני שלא מופיע כאן יש מכתש נוסף ברכס הריף הנקה.